הליגה הערבית מחריפה את המאבק נגד איראן וחיזבאללה. בכינוס של שרי החוץ של הליגה הערבית אמש בקהיר, הכריזו שרי החוץ כי חיזבאללה הוא ארגון טרור וקראו לאחדות ערבית נגד האיום של איראן להשתלט על המזרח התיכון. עוד פרטים בכתבתו של סלימן השאפי. בלחץ סעודי מובהק, הליגה הערבית דרשה כינוס של שרי החוץ הערביים ורצתה תוצאה אחת, להצטרף למאמצי יורש העצר הסעודי מוחמד בן סלמן, המלך הבא של הממלכה, להכריז מלחמה נגד איראן. العواصم العربيه تقع في مرمى صواريخ طهران الباليستيه. انها رساله غير مقبوله شكلا او مضمونا. ان الدول العربيه تعتز بسيادتها وهي قادره على الدفاع عن استقرارها وامنها. הליגה הערבית שהתכנסה אתמול באמצעות שרי החוץ הערביים החליטה שחיזבאללה, זרועה הארוכה של איראן בלבנון, בסוריה, בתימן או בבחריין, היא ארגון טרור, עם כל המשתמע מכך. רוב נציגי ערב הסכימו להגדרה, למעט נציג לבנון שהתנגד. הליגה בינתיים קיבלה את הדרישה הסעודית במקצתה ועיכבה את הכרזת המלחמה על איראן למורת רוחו של שר החוץ הסעודי עאדל אל-ג'ובר. المملكه العربيه السعوديه لن تقف مكتفه الايادي امام هذا العدوان السافر ونحن جميعا مطلوبين بتحمل مسؤوليتنا القوميه وصيانه امن واستقرار دولنا للتصدي لهذه السياسات الايرانيه العدوانيه تجاهنا. ارتباطنا في العمل مع الاساطيل الاسطول الخامس الامريكي والعدد من الدول في العالم في تامين مياه الخليج العربي ومياه بحر العرب يحقق نتائج ويوصل بنا الى تحقيق امن واستقرار اكثر من ما يحقق الامن العمل العربي المشترك. והצד הפלסטיני נתן את דעתו ודווקא הייתה לו התייחסות שונה מזו של מדינות ערב. קואליציה פלסטינית בראשות הג'יהאד האסלאמי והחזית העממית גינתה בחריפות את החלטת הליגה הערבית בעניין חיזבאללה וראתה בהחלטה מסוכנת שמשרתת אך ורק את האינטרסים של ישראל, ארצות הברית וסעודיה. ההצעה הסעודית ובעקבותיה החלטת הליגה הערבית שמגדירה את חיזבאללה כארגון טרור צפויה בימים הבאים לקבל תגובות מעשיות מצד מדינות ערב.